אז למה לעשות הפסקת אש עכשיו? יש 3 סיבות עיקריות. סיבה ראשונה, התמקדות באיום האיראני, ולא ארחיב על כך. סיבה שנייה, רענון כוחות וחידוש מלאים. ואני אומר לכם בגלוי, כי זה לא סוד. היו עיכובים גדולים בהספקת נשק וחימושים, והעיכוב הזה עומד להשתחרר בקרוב. וסיבה שלישית להפסקת אש, ניתוק הזירה ובידוד החמאס. מהיום השני של המלחמה, החמאס בנה על חיזבאללה שילחם לצידו. וכשחיזבאללה מחוץ לתמונה, החמאס נותר לבד במערכה. הלחץ שלנו עליו יגבר, וזה יסייע למשימה הקדושה של שחרור חטופינו. כן, אני שומע את הטענה, שאם ניכנס להפסקת אש, לא נוכל לתקוף ולא נוכל לחדש את המלחמה. אני מזכיר לכם, זה בדיוק מה שאמרו לי, אבל בדיוק. כשעשינו את הפסקת האש בעזה לצורך שחרור חטופינו. אמרו שלא נחזור להילחם, חזרנו להילחם, ובגדול. חיזבאללה בחר לתקוף אותנו משם ב8 באוקטובר, חלפה שנה, זה כבר לא אותו חיזבאללה. החזרנו אותו עשרות שנים אחורה. חיסלנו את נסראללה, זה הציר של הציר. חיסלנו את כל בכירי הארגון, השמדנו את מרבית הטילים והרקטות שלו, חיסלנו אלפי מחבלים, והשמדנו את תשתיות התת-קרקע והטרור שסמוכות לגבולנו, תשתיות שנבנו במשך שנים. אנחנו משנים את פני המזרח התיכון. אמרתי פעמים רבות, הסכם טוב זה הסכם שאוכפים אותו, ואנחנו נאכוף אותו. בעזרת השם נבסס את הביטחון, נפריח את הצפון ונמשיך יחד עד הניצחון.